מעבר באמת לשיחות האלה, יש לנו למעלה מחצי שנה הרבה מאוד מפונים מהצפון שלא חזרו לבתיהם וחגגו את החג שלהם, את חג הפסח מחוץ לבתיהם, בבתי מלון ובדירות שכורות, ונמצאת איתנו כאן צליל דורני דהן, מפונה ממטולה. שלום צליל. שלום ברכה. אז איך עבר עליי חג הפסח עד עכשיו? הפסח דווקא בסדר. לאן את מפונה ממטולה? אני חצי שנה הייתי עם 3 ילדות הקטנות שלי בבתי מלון בטבריה, ובחודש האחרון ככה החלטנו לעשות מהלך ולצאת לדירה, פשוט להתחיל את החיים מאפס. וואו, מה זה צעד משמעותי? זה היה צעד שהוא היה הכרחי, כי את יודעת, הנפש שלנו גם, בתור מבוגרים, לא יכולה... זה התחיל כאילו הכי... לשמור עלינו שבוע, שבועיים. בדיוק, בואי נחזור רגע ל7 באוקטובר, את בבית במטולה, את מקבלת החלטה. אני אחזור איתך גם לפני 7 באוקטובר. קדימה. אנחנו קיבלנו מידע מודיעיני במשך חצי שנה על התראות שהולך לקרות דבר כזה בדיוק כמו שקרה בדרום, במטולה. מה זה קיבלנו? ממי קיבלתם? יש לנו מקורבים שנמצאים בכל מיני גופים שונים, והתחילה לרוץ איזושהי ידיעה של תכינו תיקים, תכינו ממדים, הם הולכים לקטר את מטולה, והולך להיות בלגן. עכשיו, דעת, בתור מישהי שחיה שם מאז שאני נולדתי, ואני חובה מלחמות ואת כל המצב, אז כאילו, בסדר, נו. עוד איזשהו תרחיש אימי. נערכת אבל? איך? נערכת? לא, לא נערכתי. ואז באמת, יום שבת, פותחים את הטלוויזיה, טלפונים, כמו כולם, מתחילים לראות את העניין הזה שקורה, ומחכים מה הולך לקרות אצלנו. וכעבור יומיים ככה, מתחיל קצת טפטופים של ירי, ואנחנו... אתם מבינים שאתם בתוך אירוע. אורזים תיק מינימלי של כמה בגדים והולכים. אף אחד לא חשב שאנחנו לא נוכל לחזור בחזרה לקחת את הדברים שלנו. זאת אומרת, אורזת תיק לשבוע ולא יודעת שלא תחזרי חצי שנה. זורקת כמה דברים בתיק ונוסעת עם הילדים, ואין לי אפשרות לחזור יותר. אני מבינה את זה בדיעבד אחרי זה, שמתחילים דברים ככה להסלים. ואת נמצאת בבית מלון עם הילדים לאורך כל הזמן הזה, מתחילה לקבל תרומות מן הסתם כדי... תקשיבי, זה התחיל באמת בקטע קהילתי, ב-16 לאוקטובר גיבשו אותנו, אמרו לנו כל המושבה ביחד עוברת למלון, הילדים מאוד התגעגעו לחברים, אז ככה זרמנו עם המהלך, ואז עוברות עוד שבועיים, ועוד שבועיים, ועוד חודש, ועוד חודש, ואנחנו רואים שהרבה אנשים מתחילים לנשור, אנחנו רואים שאין התקדמות. אני מדברת עם ראש המועצה שלכם, הוא מספר לי על חורבן מאוד גדול במטולה. את יודעת מה המצב הבית שלך? האם הוא נפגע? בית שלי כמעט נפגע. זה עוד אזור יחסית שככה... לא להזכיר. עדיף לא לדבר, אבל אני אומרת, כן, יש מעל 140 בתים במטולה שנפגעו, זה כמעט חצי מושבה, ואני חושבת שידעו על הדבר הזה. זאת אומרת, איום הנונטטים זה משהו שאנחנו לא הכרנו בתור תושבים. לא השתמשו בזה נגד אזרחים אף פעם. וכנראה שמישהו שכן ידע, את יודעת, בעקבות זה נוצר הפינוי, והחליטו ככה להוציא את האנשים החוצה, בשביל שלא באמת יהיה סגיעה גם מהצד הצפוני בעורף. את ליל הסדר עשיתם במלון? את ליל הסדר עשיתי בדירה. אני יצאתי לבית, דווקא במרכז. החלטתי שאני לא מחכה יותר... לא מעניין. פשוט מתחילה את החיים, כי אף אחד לא דואג לך. זאת אומרת, אתה לעצמך בדיוק. אם אתה לא לעצמך, אף אחד לא דואג לך. אז אנחנו משוחחים מדי פעם פה באמת עם מפונים. אני חושבת שאם יש חשש גדול, גם בקרב ראשי המועצות וגם בקרב המפונים עצמם, הוא שתהיה נטישה של הצפון, שאנשים שמסתדרים כבר במקומות אחרים לא ירצו לחזור. ואני רוצה לשאול אותך איפה את בתוך הסקאלה הזו של... קודם כל, אני אעיד על עצמי, אני ובעלי ילדנו את המנות שלנו בארצות הברית. אנחנו חזרנו לארץ כי אנחנו אוהבים את הארץ. אני קניתי שטח במטולה, במרחק של כיף מחיזבאללה, בלי לפחד, כי אני באמת לא פוחדת. הדבר שכן מפחיד אותי זה שלא יסתמו את כל הסיפור הזה באיזה הסכם מדיני מגוחך, או איזה מבצע של שבועיים שמרחיק לחודש ואנחנו חוזר חלילה. זה מה שמפחיד. פה צריך לקום ולעשות מעשה, לכבוש 15 קילומטר מלבנון. אם אנחנו לא יכולים לגור בבתים שלנו, אין שום סיבה שהם יגורו בבתים שלהם. שום סיבה. ברור. וזהו, אני מקווה מאוד שמקבלי החלטות יעשו את הצעד הנכון. אבל נכון לרגע, כשחתמת את החוזה לדירה במרכז, זה היה על דעת שאת חוזרת? תראי, אני ארצה לחזור. יש לי שם שטח, אני אמורה לבנות שם את הבית שלי. אבל אני אגיד לך את האמת, וכמו כולם, גם כולם חושבים כמוני. אם לא יהיה ביטחון אמיתי, שאנחנו נרגיש שבאמת אין לנו איום, שאף אחד, שאת יכולה ללכת עם הילד שלך לבית ספר ולא יראו לך נונטט על האוטו,
כולם יחזרו. אבל עד אז... הילדים מקבלים את המעבר הזה. קשה מאוד. קשה מאוד ספרי מאוד לנו מאוד. קצת על הקושי. יש לי 2 בנות שפיתחו כל מיני עניינים נפשיים בעקבות המצב. טופלות תרופתית. וואו. זה לא דברים הגילאים? שחזיתי. 3, 6 ו8. וואו. ותחשבי שאת כאילו, הבית ספר חי איתך בתוך המלון, הכל... לקחת את הילד שלך פעם למסיבת יום הולדת, אז אני חצי שנה חייתי במסיבת יום הולדת בתוך קניון. זו ההגדרה למצב שאנחנו עברנו חצי שנה. וואו. עכשיו זה הבנתי. לא היה עצוב, אין זה היה בוקר, מצחיק. אין לילה, עכשיו הכל מובן. מטורף. והילדים, כן, הילדים מרגישים גם אותך, מרגישים את הסטרס. תשמעי, למלונות מפונים גם פדופילים, גם רוצחים, זה לא רק, כולם מפונים. ויש המון סכנות. ילדים מסתובבים באין מפריע, יש הרבה ילדים שלא הולכים למסגרות. אני כן שמרתי על הגבולות עם הבנות שלי, גם שזה עלה לי במחירים של ריבים ודברים, אבל כן, היה לי חשוב לשמור על הגבולות, כמה שזה היה קשה. היית אני רואה- מודעת לסכנות כבר מההתחלה? תראי, לא, זה התחיל מאוד קהילתי, אבל לאט לאט, את יודעת, מתווספים מפונים מעוד מקומות. רובנו היינו כמו משפחה, שם אנשים מופלאים, וכולנו גם חווים את אותו מצב, אז יש איזה חיבוק גדול בין כולם. אבל כן, יש גם הרבה אנשים ששמענו כבר על מקרה בתל אביב, על פדופיל שעשה דברים לילדים קטנים בתוך המלון. זה מזעזע. קיצור, מסר שהיית רוצה להעביר? מסר לבעלי המלונות, לרשתות. תשימו רגע את הנהלים ואת המדיניות האגרסיבית לאורחים רגילים בצד, ותזכרו שחיים שם אנשים שזה הבית שלהם כרגע. אם יש לי חברה שהבן שלה חצי שנה בעזה, והם החליטו שבשישי שבת אין מבקרים, והיא צריכה לצאת לארומה שעה לשתות איתו קפה, אני חושבת שזה ביזיון. ואם ילד רוצה לצאת עם פנקק מהחדר אוכל, תאפשרו לו. ואם יש אבא שבא לשישי שבת, תאפשרו, תתגמשו. אני מבקשת באמת מהנהלת המלונות לקחת יד בנושא ולהקל, כי זה גומר לאנשים את הנפש. מעבר לפינוי ולבית, זה הבית כרגע. אני הרגשתי שהשתחררתי מבית כליאה שיצאתי מהמלון. וואו. אחרי 10 אי אפשר אורחים, בשישי שבת אי אפשר אורחים. אבא שלי בכיתת הכוננות במטולה כבר 200 פלוס ימים, לא זז משם. כמו לוחם בכל דבר. ולא יכלנו לעשות ארוחות משפחתיות, הוא לא יכל לבוא אליי. אמא שלי לא יכלה לבוא לעזור לי לשמור על הילדים, היא לא יכלה לישון שם. זה לא הכל כסף. בסוף אתם תקבלו את הכסף, יש פה קצת מעבר, יש פה אנשים שאין להם כלום כרגע, הם בחוסר ודאות מטורף. וזהו, רק להתחשב קצת יותר, קצת להקליל עם המדיניות הקשוחה הזאת. זה יעשה מאוד טוב. אז קודם כל, צליל, המעט שיכלנו לעשות זה באמת לתת במה לכל תודה לכם גם על הבמה, זה נורא נורא החשוב חשוב. מאוד מאוד הזה שהבאת לכאן. תודה. ואנחנו מחבקים אתכם ושולחים לכם הרבה מאוד כוח לחג הזה, ובכלל, חברים, אתם רוצים להתייחס באמת לאירוע הזה שקורה